שלום ילדים, היום אנחנו נהיה בשטח ואנחנו נהיה חוקרי טבע. להיות חוקר טבע צריך קודם כל את הציוד המתאים. אז יש לנו תיק, בפנים בתוך התיק יש מים, יש משקפת, ויש כפפות, ויש אולי קרם הגנה ומשהו נגד יתושים, כמובן כובע. ואנחנו עכשיו יוצאים לטבע. כדי שתהיה חוקר טבע ותגלה כל מיני דברים, אתה צריך שלא יראו אותך. אם אתה תהיה בולט, חיות יברחו ממך. אבל אם אתה תסתתר, תמצא איזה מקום שאתה יכול להסתיר את עצמך, יש סיכוי שתוכל לגלות כל מיני דברים, לראות דברים מופלאים. ציפורים, חתולים, עוד כמה דברים מפתיעים. אז אנחנו ארגנו לו פה איזושהי עמדה מסוימת שיש בה כיסוי, ואני נמצא פה בתוך העמדה הזאת, כן? ואז למעשה רק הראש שלי מציץ מכאן, ואני מוציא עכשיו כל מיני דברים. יש לי למשל משקפת, אני משקיף עם המשקפת. מי שיש משקפת אמיתית, כמובן זה עדיף. אפשר גם מצלמה קטנה, לצלם כל מיני דברים. אבל יש לנו פה עמדת תצפית עם הסוואה שאני מתחבא בתוכה. מה שאני רוצה, שאתם תראו, אם תסתכלו קצת אחורה, כן? תסתכלו קצת אחורה, אתם תראו שיש פה כל מיני חיות שאני צופה עליהן. אם הם יראו אותי, הם ידרכו, אז אני צופה עליהם. אתם רואים, יש שם טיגר, יש שם ג'ירפה, כל מיני דברים. תודה. אז כן, ילדים, אנחנו ממשיכים את הרעיונות שלנו. אנחנו חוקרי טבע. אני יכול להראות לכם כמה רעיונות נוספים לבנות איזשהו מחסה. מחסה שאתה יכול להסתתר בו, לצפות על ציפורים, לצפות על כל מיני חיות. הנה פה חוקר הטבע, שוכב פה על הבטן. אפשר גם לשכב על הבטן ולהתבונן. אבל כמובן, ככל שאני מתעניין יותר, ואני עם הציוד המתאים, כך העבודה שלי תהיה טובה יותר. אז אנחנו ממשיכים עם חקירת הטבע. אני רוצה להראות לכם כיוון עבודה נוסף. אבן, יש לנו אבן. האבן צריכה להיות קצת גדולה, לא קטנה. ואנחנו רוצים לחקור מה יש מתחת לאבן. אבל כשאנחנו מרימים את האבן, צריכים לדעת שיש שם רק חיות נחמדות, ולא כל מיני הפתעות שאנחנו לא רוצים. ולכן אנחנו נגלגל את האבן בעזרת הרגל, כמובן לא עם סנדל, עם נעל, ונתבונן מה יש כאן. אם נסתכל מקרוב, יש כל מיני דברים. יש זרעים, יש פה איזה חיה קטנה, צריך להתבונן עליה מקרוב. אולי זה פרי, אולי זה חיה. יש המון חיות מתחת לאבנים. השאלה שלי אליכם, כן, הילדים הגדולים יותר, כיתה ב', ג', למה החיות בוחרות לחיות מתחת לאבנים? אחרי זה לא נעים. בני אדם חיים מתחת אבן? ממש לא. אבל הרבה חיות קטנטנות בוחרות לחיות מתחת לאבן. יש לפחות 2-3 סיבות מדוע הן חיות תחת האבן. אז זו חקירה של החיים מתחת לאבנים. שוב אני מזכיר, כללי זהירות, להפוך אולי עם העדר או עם הרגל, אף פעם לא להכניס את היד מתחת, שלא יפתיע אותך איזה... אנחנו מצוידים, אני רוצה להוסיף עוד כמה פריטים חשובים, כל אחד עם היוזמה שלו. כמובן עיפרון, זה מאוד חשוב. אם אין לכם זקן זה קצת בעיה, צריך למצוא מקום אחר איפה לשים את העיפרון. דף, ואני רושם תצפית, מה ראיתי היום, מה צפיתי. אני יכול כל יום כמה דקות לצאת החוצה. שלום חתולי, אולי זה נמר.
יש לנו כמובן כובע, ויש לנו גם כובעים מתאימים לכל מיני עונות. שימו לב למשל לכובע הזה, אם אני יוצא בלילה, וקר, אז אני לובש את הכובע הזה. רואים שלא יהיה לי קר, זה גם נגד קורונה, וגם ממש לא קר לי, חם לי. ויש לנו כובע נוסף, אם אני נמצא בערי האנדים, יש לי כובע צבעוני, מתאים לכל מקום ולכל עונה. אז מה שאני מצפה מכם, זה להכין עמדת תצפית כמו שראינו, לעקוב אחרי חיות, להרים אבנים בזהירות כמו שאמרנו, ולשלוח לי את תוצאות התצפית שלכם. מה ראיתם, מה צפיתם, כל יום, 5 דקות, 10 דקות, רבע שעה. שיהיה לכם בהצלחה, הטבע מרגיע, הטבע עושה לנו שמח, הטבע הוא הבית הטבעי שלנו, אולי אפילו יותר מהבית. להתראות מתוקים, שיהיה לכם שבוע נפלא.